ואנחנו מתחילים. אוקיי, אז היום כמו שאתם יודעים אנחנו הולכים לדבר על איך בונים אתר בצ'יק צ'אק עם קלוד קוד, אבל הדגש שלנו היום הולך להיות מין מבוא קטן כזה על מה זה קלוד קוד, אבל בעיקר למה כל הזמן אנשים שבונים AI, בין אם זה בלאביבל או בייס או כל פתרון אחר, יוצא להם די אותו דבר. אני קוראת לזה מכוער, אבל אפשר פשוט להגיד לא משהו. ואיך ממש בקלות אפשר שזה לא יקרה. אז לפני שאנחנו צוללים, אני רק אגיד מי אני, מי שלא מכיר אותי, אני לא יודעת איך הגעתם בדיוק לוובינר הזה, אז קוראים לי נטע, אני כבר בערך 15 שנה, אפשר להגיד שאני מתעסקת עם המון דברים בעולמות הטק, אבל האמת שהתחלתי במרקטינג, ואז הפכתי לפרודקט מנג'ר, ובשלוש שנים האחרונות גם אני מתכנתת, והיום אני עושה סוג של הכל ביחד, יש לי כמה תוכנות שכתבתי ואני מוכרת, אני גם עושה לייבסטרים שבועי על AI ותכנות עם חברה נהדרת, יש לי קהילת בילדריות, טכנולוגיות, וגם כשנשאר לי זמן אני מנסה גם לעזור ולייעץ, ובעיקר אני כותבת על הכל בטוויטר. אבל די עליי, אז מה אנחנו הולכים לדבר היום? רגע, אני עושה בדיקונת קטנה שאתם רואים, בסדר, רציתי שאני לא מדבר, לוודא שאני לא מדברת עם עצמי, אז יאללה, אז על מה נדבר היום? בתכלס, מה זה קלוד קוד? בעיקר מה ההבדל בינו לבין הקלוד הרגיל, מה זה קו-וורק, שיכול להיות שהוא יהיה לכם יותר רלוונטי להרבה משימות, בשורה תחתונה לא כל דבר צריך את קלוד קוד, מה זה עיצוב טוב שלא נראה AI, למה בכלל אכפת לנו שזה לא יראה כמו AI, ואיך ממש בקלות אפשר לעשות את זה, איך בונים אתר, כתבתי 15 דקות, האמת שזה יכול לקחת גם 3 דקות, תכף תראו איך עושים את זה, ואם יהיה לנו זמן אנחנו נעשה גם רוסטינג בלייב לכמה אתרים חמודים, שהמטרה היא לא כמובן לפגוע באף אחד, אלא פשוט להבין ביחד איך אפשר לשפר אותם. אז מה זה קלוד קוד? אנחנו עכשיו צוללים לזה, כמו שאמרתי, ההבדל ואיך אפשר לעבוד איתו. מה שחשוב לי שתיקחו מזה, אני לא יודעת בדיוק כמה אתם טכנולוגיים, כמה התנסיתם כבר עם קלוד קוד, אז זה ככה overview ממש כללי. יש לנו את קלוד, קלוד הוא לא קלוד קוד, קלוד הוא פשוט כמו צ'אט GPT, הוא צ'אט מאוד טוב ונחמד, שאפשר לשאול אותו בדיוק כמו צ'אט GPT הכל, וכן, הוא אפילו יכול לכתוב לכם קוד. ההבדל הוא שהוא לא agent, הוא לא סוכן, הוא צ'אט. אז אתם שואלים שאלה, הוא עונה תשובה, ובזה תם הטקס, כלומר אם הוא מייצר מסמכים, אפילו דברים שקשורים לקוד, אתם תצטרכו להוריד את זה למחשב, או להתמודד עם כל מיני בעיות כדי לגרום לדברים אחרי זה לקחת צורה אמיתית. אז הוא לא נועד לדברים יותר מדי מסובכים. קלוד קוד אנחנו עוד מעט מדברים עליו, ומה זה קו-וורק זה משהו שיצא לפני כמה חודשים, שזה סוג של בין לבין, הוא כן עובד על דברים במחשב שלכם, הוא לא צ'אט והוא לא בדיוק סוכן, הוא מין צ'אט עם קצת יותר כלים, והוא באמת לדברים של אוטומציות. אז הנה יש לנו דוגמה למטה, תארגן לי את הקבצים ותייצר דוח, או תעבוד לי עם אקסל, או תעשה לי איזו אוטומציה כל יום שרצה לי. זה סבבה, אבל אנחנו היום מדברים על קלוד קוד שהוא agent. מה זה agent בניגוד באמת לצ'אט? זה בעצם, תחשבו כמו איזו תוכנה קטנה שיודעת בעצם לתקן את עצמה ולהמשיך לרוץ, ולראות מה קרה ולא קרה ולהגיב לזה ולתקן ובעצם לקחת אחריות ולרוץ על דברים. ולכן הוא כל כך חזק. אז איפה בעצם עובדים עם קלוד קוד? יש המון אופציות, אתם בטח שמעתם וזה קצת מבלבל, בגלל שבאמת הרבה לא יודעים איפה להתחיל, כי זה לא דבר אחד. אז היום אנחנו הולכים לעבוד עם האפליקציית דסקטופ, זו אפליקציה שאפשר להוריד אותה גם לווינדוס וגם למק, היא מאוד נוחה, אתם תכף תראו איך היא נראית, אבל כן חשוב להגיד שיש קלוד קוד גם בווב, בדפדפן, יש גם במובייל, ויש משהו שנקרא טרמינל, שמי שלא מתכנת קצת נבהל ממנו, אתם לא חייבים לצלול לזה, המתכנתים בינינו יודעים מה זה, ויש תוסף, שזה ל-VS Code ולקרסר, שזה גם משהו שיותר מתכנתים אוהבים, אבל יש לא מעט אנשים שלא מתכנתים שכן מתעסקים מזה, ותכף עכשיו אנחנו ממש רואים איך כל אחד מהם נראה, כדי שלא תצטרכו לדמיין את זה אפילו. זה אפליקציית הדסקטופ, איתה אנחנו הולכים להשתמש היום, וזו המלצה שלי לכל מי שבעצם רואה את הוובינר הזה, זה לא משנה אם יש לכם רקע בתכנות, אין לכם רקע בתכנות, היא לפעמים קצת כבדה, אבל הם כן עובדים עליה ומשפרים אותה כל הזמן, ובעיניי זה הדרך הכי קלה להתחיל עם קלוד קוד, ככה זה נראה, ומה שחשוב לי שתשימו לב זה שיש 3 לשוניות למעלה,
יש את הצ'אט, יש את הקו-וורק ויש את הקוד. כלומר, אתם יכולים לקבל את כל הדברים שדיברנו מקודם בתוכנה אחת, לא צריך כל פעם ללכת למקום אחר, שזה ממש ממש נחמד. יש את הווב, שככה זה נראה, שם זה קצת אחרת, הולכים לאיזה קוד, לשונית קוד שכתוב בצד, וזה פותח חלון אחר, אוקיי? יש טרמינל, ככה נראה הטרמינל, אני אישית עובדת עם הטרמינל, שזה בעצם ממשק שקיים בכל המחשבים, וזה דרך לדבר בשפת המחשב, סוג של הכי קרוב לשפת מחשב, לדבר עם המחשב שלנו, וזה לא משהו שהייתי מייעצת להתחיל עם מי שאין לו רגע בתכנות. והדבר האחרון, בטח שמעתם על VS Code, או אולי אתם אפילו משתמשים בזה, וזה בעצם תוסף. מה שנחמד בתוסף זה שבעצם יש לי את הטרמינל בפנים, ומצד שמאל, כמו שאתם רואים, יש לי רשימה של קבצים. אז למי שככה לא מתכנת, אבל כן אולי רוצה להבין קצת מי נגד מי ואיך דברים נראים, ורוצה לקחת צעד מעבר לדסקטופ, זה השלב הבא שבעיניי יתאים לכם. אבל אנחנו לא פה עכשיו לדבר רק על הדבר הזה של איפה משתמשים, אנחנו צוללים לעיצוב. אוקיי, אז אני אומרת עיצוב שלא נראה AI, אבל חשוב לי לפני שאנחנו ממש מדברים על מה זה עיצוב AI, לדבר בעצם על הרכיבים החשובים שצריכים להיות לנו בעמוד נחיתה או באתר שאנחנו בונים, כי זו בעצם ההתחלה להכל, ומזה תבינו למה בעצם העיצוב של AI הוא לא כל כך טוב לנו, ולמה זה באמת חשוב. אז בואו נתחיל באמת להבין מה חשוב לנו בעמוד נחיתה ואתר. עכשיו לפני שאני עוברת על הדוגמאות, אני רוצה להסביר למה אני מרגישה בנוח להגיד את כל הדברים האלה. אתרים בעמודי נחיתה, שזה בעצם מין אתר של עמוד אחד, שמדבר בעצם על המוצר שלנו או על העסק שלנו, זה דבר שקיים המון זמן. זאת אומרת, אנחנו כבר מספיק שנים בודקים עם כל מיני תוכנות מאחורי הקלעים, בודקים זה אנחנו, זה אנשי השיווק, בדרך כלל זה אנשי המוצר או בעלי העסק, אנחנו בודקים עם כל מיני כלים מאחורי הקלעים, מה עובד ולא עובד. זאת אומרת, הגענו כבר אחרי 20 שנה לסוג של מוסכמות שנבדקו מיליוני פעמים כבר, מה בעצם עובד, ומה זה אומר עובד? עובד זה מעביר את המסר, זה גורם לאנשים להירשם, זה גורם לאנשים להוריד את המוצר שלי, אם זה תוכנה, מה שאני רוצה שיקרה מהחשיפה בעצם לפרסום הזה שאני עושה שקוראים לו אתר, קורה. אז אני נוח לי להגיד את הדברים האלה, בגלל שהדברים האלה נבדקו ולא על ידי, זה לא עכשיו עיצוב יפה מול לא יפה, זה מה עובד מול לא עובד, וזה חשוב לי להסביר. אז בואו נצלול ממש ככה בכמה שניות. אז יש לנו משהו שנקרא Hero ו-CTA. Hero זה פשוט איך אנחנו קוראים לחלק העליון, תכף אנחנו ממש נראה דוגמאות, אל תדאגו, לחלק העליון של העמוד, שהוא הכי חשוב, מהסיבה הפשוטה שאנחנו בדרך כלל פותחים עמוד בדפדפן, ויש לנו בין 2 ל-3 שניות להרשים את היוזר. זאת אומרת, ליוזר יש 2-3 שניות, והדבר הראשון שהוא רואה זה הדבר הכי חשוב, זאת אומרת, ה-Hero וה-CTA. מה זה CTA? זה משהו שאנשי שיווק משתמשים בו, Call to Action. זה סתם איזה שם פנסי להגיד מה כתוב לי על הכפתור, כלומר, מה אני מבקשת מהיוזר לעשות. זה יכול להיות download, זה יכול להיות sign up, זה יכול להיות כל דבר שאני רוצה לבקש. זה הכי חשוב. הדבר השני, how it works, אני צריכה להסביר בצ'יק צ'ק לבן אדם שנחת לי על העמוד הזה, מה בעצם הוא צריך כדי להשתמש במוצר שלי. הדבר השלישי, features, אבל חשוב לי להגיד שהדרך הנכונה לעשות את זה, זה לא features, אלא זה benefits. מה זה אומר? לא רק מה המוצר שלי יודע לעשות, זו טעות של מתחילים, זו טעות מאוד נפוצה, חשוב לא להגיד מה המוצר שלי יודע לעשות, אלא מה היוזר הולך לקבל מהמוצר הזה, אוקיי? כלומר, לא וואו, יש לי ממשק מגניב, אלא המוצר שלי יחסוך לך שעה ביום, אוקיי? מאוד מאוד חשוב. social proof, גם משהו שנבדק והוכח כמאוד מאוד מאוד עוזר, פשוט להראות לאנשים שהמוצר שלכם כבר נבדק, ושיש הרבה אנשים שמשתמשים בו, כי זה מייצר אצלהם מן הסתם סוג של קצת מרגיע אותם, ואומר אוקיי, יש פה עוד אנשים שמשתמשים, יש פה משהו מעניין שאני רוצה להמשיך לקרוא.
CTA שני, שוב איזשהו כפתור שאנחנו שוב רוצים להזכיר ליוזר למה הוא בעצם רוצה, מה הוא רוצה לעשות בעמוד הזה, או מה אנחנו יותר נכון רוצים שהוא יעשה בעמוד הזה, ופוטר זה סתם מילה יפה לחלק התחתון של העמוד. אוקיי, זה היה overview זה, אבל איך זה נראה בתכלס? אוקיי, אופס, איך זה נראה בתכלס? תחשבו שיש לנו עמוד, אנחנו הולכים מלמעלה עד למטה, ובהתחלה יש לנו את הלוגו או את התפריט, בסדר? ו1, 2, 3, 4, זאת אומרת יש לנו את כל מה שאני כרגע אמרתי, יש איזה סטנדרט בתעשייה, שאנחנו יודעים שעובד הכי טוב אם זה הסדר של הפעולות. האם יכול להיות מצב שאני אשים benefits לפי how it works ועדיין העמוד שלי יהיה מעולה ואנשים ישאירו המון כתובות מייל? חד משמעית. אבל באופן כללי זה ה-best practices. עכשיו הסיבה שאני רוצה שתכירו את זה, זה פשוט כי כשעכשיו אנחנו הולכים לדבר על עיצוב פחות טוב, אתם תבינו ואני רוצה שתתחילו לזהות מה חסר ומה לא עובד. אז מה זה עיצוב גרוע עם AI? מה זה עיצוב גרוע ומה זה עיצוב טוב? זה תורה שלמה שאנחנו לא ניכנס אליה בוובינר קצר, אבל אנחנו כן רוצים לדבר על AI גרוע, עכשיו אני קוראת לו גרוע. אז לפני שאנחנו צוללים, אתם רואים כל מיני דוגמאות מצד ימין, אבל לפני שאנחנו צוללים אני רוצה שתסתכלו שנייה בצד שמאל. מה שאתם רואים בצד שמאל זה נראה כמעט אותו דבר, נכון? יש פה ארבע דוגמאות, אבל האמת שכל אחת מהדוגמאות האלה נוצרה על ידי תוכנת AI אחרת. יש פה בייס, יש פה Lovable ועוד כל מיני דברים, ותראו זה נראה די דומה. מה אנחנו רואים שדומה? יש לנו המון סגול, יש לנו פונטים די דומים, יש לנו הרבה פעמים, זה קצת קשה לראות בתמונות האלה, אבל יש הרבה פעמים מרווחים לא כל כך אידיאליים בין דברים, ויש דברים שבדוגמה הזאת אתם לא רואים, אבל אתם תראו אחר כך שזה שימוש מאוד מוגזם באימוג'יז, טקסטים שנשמעים מאוד AI, כזה הכל מדהים והכל טוב והכל הכי יפה בעולם, הם לא מעוררים הרגשה טובה שבאמת יש מישהו שבאמת מבין במוצר, ואנחנו לא רוצים להגיע לשם. עכשיו, אנחנו מדברים אבל על קלוד קוד, אנחנו לא עושים פה מבוא לעיצוב, הדברים שאמרתי הם מאוד חשובים, כי אתם תראו שאם אנחנו לא נבין בהם, אנחנו לא נגיד אותם לקלוד קוד, לא יעבוד לנו. אז איך בעצם גורמים לקלוד קוד להבין את כל הדברים האלה? הכל קשור לפרומפט, כמו שאתם רואים קלוד קוד מחייך פה מהסיבה הפשוטה, כי הוא יודע שהוא הולך לקבל פרומפט טוב. אז מה זה פרומפט טוב ופרומפט רע? פרומפט רע, כמו שאתם רואים, build me a landing page for my app. אולי עוד משפט, זה לא מה שהיה משנה, כן? כאילו, תבנה לי עמוד נחיתה או אתר לאפליקציה שלי, שקוראים לה 1, 2, 3, והיא עושה 1, 2, 3. זה לא משנה, זה לא היה משנה כלום. והסיבה הפשוטה זה שכשאתם לא אומרים דברים מאוד ספציפיים לקלוד קוד, אגב, לכל מודל AI, הוא פשוט הולך ובוחר בעצמו. ומה הוא בוחר? בוחר את הממוצע. עכשיו, אם אתם עכשיו נחזור שנייה אחורה ואתם זוכרים שהכל היה סגול ואת אותו פונט, תשאלו את עצמכם למה. זאת אומרת, אין פה איזה הרי בחירה אמיתית מאחורי הקלעים, יש פה איזה מודל שמשום מה כל המודלים מוציאים שוב ושוב את אותו דבר, נכון? זה קצת מוזר. אז למה זה קורה? זה קורה כי המודלים אומנו על, תחשבו, האינטרנט, והאינטרנט תמיד הולך לאיזשהו סוג של, אנחנו תמיד בכל דבר שאנחנו הולכים על כמות גדולה, אנחנו מתמרכזים לממוצע. אז אנחנו תמיד נקבל את הממוצע. אז בקיצור, איך עושים פרומפט טוב? אומרים דברים ספציפיים. כי כל עוד אנחנו לא נגיד דברים ספציפיים, אנחנו תמיד נקבל את הממוצע. אנחנו לא רוצים אף פעם שקלוד קוד ינחש. אוקיי, אבל מה זה בפועל אומר? אז יש לנו, אחד, תיאור של המוצר, כמה שיותר פרטים. כלומר, לא יש לי אפליקציה שעושה 1, 2, 3. זה נחמד, כמה שיותר פרטים, הרבה יותר יעזרו לו. 2, אנחנו צריכים כן קצת להבין בדברים טכניים. עכשיו, אני יודעת שהרבה מהעוקבים שלי, וזה מן הסתם אנשים מאוד טכנולוגיים, זה לא יהיה לכם ג'יבריש, אתם תבינו את זה לגמרי, אבל כן חייבים לציין את זה. מי שלא טכני, אל תדאגו. אפשר באמת
לא הרבה זמן אפשר ללמוד את הדברים האלה, אתם לא צריכים לדעת אפילו מה הם אומרים, אבל אתם צריכים לדעת, במקרה A אני צריך לכתוב לקלוד קוד את זה, זה כל מה שאתם צריכים לדעת, תכף נצלול לזה עוד יותר. 3 ו4 זה החלק הכי חשוב, כי אנחנו שוב מדברים פה על עיצוב היום. 1, מה אני כן רוצה שקלוד קוד יעשה, מבחינה עיצובית, תכף תראו דוגמאות לזה, ומה אני לא רוצה. עכשיו מודלים עובדים מעולה כשאומרים להם מה לא לעשות. זה משהו שהרבה לא מודעים אליו, וזה מגה חשוב. אז הנה לדוגמה מה לא לעשות, לא סגול, לא אימוג'ים, לא כל הדברים האלה שראינו מקודם. סקשנים של העמוד, זו הסיבה שהראיתי לכם מקודם, מה החלקים החשובים של עמוד נחיתה, או בעצם העמוד המרכזי של האתר שלנו, כי אנחנו צריכים להגיד את זה, זאת אומרת, כן, הוא יעשה פחות או יותר את הדברים שהוא מכיר, אבל אנחנו רוצים לוודא שהוא לא ישכח את החלקים שחשובים לנו, ו6, זה גם קצת טכני, איך אנחנו רוצים בפועל שהוא יעלה את זה לאוויר, אל תדאגו, אם אתם לא מבינים בזה, אני אראה לכם פה היום איך עושים את זה. אז בואו נראה מה קורה שאני נותנת לקלוד קוד פרומפט רע. אז כתבתי לו שאני רוצה, זה סתם משהו שהמצאתי, אני רוצה שתבנה לי עמוד נחיתה לאפליקציה חדשה שלי שקוראים לה פאפייר, וזו אפליקציה שסורקת את הפנים של הכלב, ואומרת לי איך הוא מרגיש. אולי אני אפילו אעשה את האפליקציה הזאת, זה חמוד. אוקיי, אז נתתי את זה, וזה מה שקיבלתי. כשאני אומרת נתתי אגב, אני מדברת כמובן על קלוד קוד, שיהיה ברור, ותכף אנחנו נראה ממש את האפליקציה של קלוד קוד, אבל בקיצור, נתתי לו את המשפט הקטן הזה, ואמרתי יאללה, שגר. מה קיבלתי? סגול. מה עוד קיבלתי? אימוג'יז. אתם לא רואים את זה אולי, אבל אפילו הטקסט בכפתור הסגול בחלק העליון, אי אפשר אפילו לקרוא אותו. עכשיו זה לא שזה רע, כן? גם יש עוד אימוג'יז למטה. לא שזה רע, יש עוד חלקים שחסכתי ממכם, אבל ישר רואים שזה AI, וזה נראה עצלני. מקודם אמרתי גם שאני אגיד מה כל כך גרוע בזה, כי יש דברים יותר מכוערים בעולם הזה, ברור לי, אל תדאגו. העניין הוא שזה ישר משדר לא מקצועיות, זה כמו לדוגמה שמישהו בונה אתר ומבקש כזה כסף על התוכנה שלו, אבל רואים באימייל רואים שיש לו ג'ימייל ואין לו אימייל מקצועי. זה ישר מוריד הרגשת נוחות, כי בסופו של דבר אנחנו הולכים לבקש כנראה מהבן אדם, מהיוזר שלנו, לשלם על משהו. אז אנחנו רוצים להיראות כמה שיותר מקצועיים, וזה ישר מוריד את ההרגשה של המקצועיות, בוודאי שככל שהזמן עובר, הציבור הכללי מבין שכל האפליקציות של וייב קודינג והדברים האלה, יש שם המון בעיות, כל מה שקשור להבטחה, אנחנו לא רוצים לשדר שאנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים, ואנחנו גם רוצים, וזה קשור לעיצוב, ואנחנו רוצים להיראות אחרת. זאת אומרת, חשוב לנו בעיצוב, מן הסתם, להיבדל. זו תורה שלמה בעולם השיווק והעיצוב, אנחנו לא ניכנס לזה, אבל אנחנו תמיד רוצים שלא יתבלבלו, ולא יחשבו שאנחנו בדיוק כמו כל אתר אחר. זה לא יקרה אם אנחנו נשתמש בזה. אז מה עושים? עכשיו, אל תדאגו אם אתם לא רואים, יש פה הרבה טקסט, אני הולכת לשלוח את כל מה שאתם רואים היום אחרי ההקלטה, אז אתם לא צריכים ממש להעמיק, אבל איך נראה פרומפט טוב? זה פרומפט שיש לו את כל החלקים שהזכרנו מקודם. אז כן, כתבתי שוב את אותו משפט, קטן כזה למעלה, אבל אז שימו לב מה הוספתי. הוספתי איך אני רוצה שמבחינה טכנולוגית, מה אני רוצה שהוא ישתמש, איפה אני רוצה שזה יהיה באוויר, שוב אל תדאגו, אני הולכת עוד שנייה להסביר את זה, ומה אני רוצה שהוא יעשה, מה אני לא רוצה שהוא לא יעשה. אז בואו ניקח 2 דוגמאות או 3 מכל אחד. מה אני רוצה אני אומרת לו ככה, מה אני רוצה שתעשה? אני רוצה שזה יהיה מינימלי ויפה ונקי, שיהיה לך היררכיה נכונה של הטקסטים, אל תשתמש בפונטים כזה AI או פונטים שכולם מכירים, בלי סגול, בלי אימוג'יז, בלי דארק מוד, אגב זה עוד מחלה של המון דיזיינס ב-AI, הכל דארק מוד, ועוד דברים שככל שאתם תעמיקו בעולם העיצוב ממשקים ועולם העיצוב לווב, אתם תתחילו להבין את המשמעויות שלהם, כאילו אנחנו לא יכולים בהרצאה מאוד קצרה כמובן לעשות מבוא לעיצוב בווב, אבל בסופו של דבר אתם
תכירו את השפה ואתם תבינו למה הדברים האלה חשובים. אז בקיצור, יש לי את החלק הזה ואני ממשיכה, זה עוד לא נגמר, שימו לב. ואני אומרת לו את ה-sections, שזה בדיוק מה שאמרנו מקודם, אם אתם זוכרים, היה לנו את החלקים של עמוד נחיתה. כן, הוא יודע, אבל אני לא לוקחת סיכון, ואני אומרת לו. יותר מזה, אני אומרת לו בחלק העליון, שקראנו לו הירו, אל תעשה לי איזה סתם משהו, מה שבא לך, אני רוצה שיהיה לי ממש מוקאפ, זאת אומרת איזשהו סוג של דוגמה, של סריקה של כלב. לא יודעת איך הוא יעשה את זה, אבל אני אומרת לו שזה מה שאני רוצה. ואני אומרת לו איך אני רוצה שזה יעלה לאוויר, כי שוב אני לא רוצה שהוא ידמיין, ועוד כל מיני דברים טכניים, ובסוף אני אומרת לו, וזה חשוב, אל תתחיל ישר לתכנת, תראה לי קודם מה התוכנית שלך. אחרי שאני אשר את התוכנית שלך, אנחנו נעלה את זה לאוויר. וזה משהו שמאוד חשוב לי להגיד, אפילו, אגב, גם מתכנתים מאוד מאוד מנוסים, שעובדים עם קלוד קוד, אני מתכוונת, קופצים מעל השלב הזה שנקרא תוכנית, זה נקרא plan mode, אתם לא צריכים לדעת בדיוק איך להיכנס לזה, אפשר פשוט להגיד לקלוד קוד, תתכנן, תעשה plan, וזה מאוד קריטי, כי זה דורש ממנו שוב, אם יש משהו שהוא לא לגמרי הבין מהפרומפט שלי, תשאל, אל תניח, אל תלך לממוצע, אל תלך לסגול, תשאל אותי, ואתם תראו שהרבה פעמים השאלות שהוא שואל הן עיצוביות, הן בכלל לא טכניות, וזה מאוד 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 חשוב. ועכשיו בונים. עכשיו, הבנייה עצמה לא לוקחת הרבה זמן, אבל רציתי להשאיר זמן גם קצת לשאלות, אבל בעיקר לעוד כל מיני דברים שיש לנו, אז מה שעשיתי, תכף אני אעשה, מה שעשיתי, כן הרצתי את זה, זה לוקח בערך בין 3 ל-6 דקות, תלוי בכל מיני דברים, אבל זה לוקח ממש מעט זמן, אבל לא רציתי בקיצור שתראו עכשיו 3 דקות את הקלוד קוד רץ, אז אנחנו תכף נראה בעצם את התוצר של 3 דקות האלה, של הפרומפט שראיתם עכשיו, אחד לאחד, אבל לפני זה אני רוצה שנייה, כי הזכרתי כל הזמן טכנולוגי, ועכשיו אנחנו, למי שכאן מתכנת זה הולך להיות ברור, אנחנו הולכים ב10 שניות לדבר על 3 דברים, מהסיבה הפשוטה, אם תרצו אחרי זה לעשות את מה שאתם רואים בוובינר הזה בעצמכם, יכול מאוד להיות שקלוד קוד ידבר איתכם על הדברים האלה, ואני לא רוצה שתיבהלו, אתם לא צריכים להבין בזה יותר מדי, אני כן אגיד את זה בכמה ממש משפטים. אז איך בתכלס אנחנו לוקחים את האתר שלנו, וגורמים לו להיות אתר באוויר, כי זה מה שאנחנו רוצים, שנייה, אחלי הכל. אז אתם תראו שאם אתם, במיוחד אם אתם במייקרוסופט, אם יש לכם ווינדוס, אתם תראו שכשאתם מתקינים בפעם הראשונה את האפליקציה של קלוד קוד בדסקטופ, הוא יבקש מכם להתקין משהו שקוראים לו גיט, אתם לא צריכים להתרגש מזה, תגידו לו כן, תתקינו את זה, ותתחילו מחדש את המחשב, ויש לכם את זה. אנשים של מק לא צריכים להתקין את זה, יש לכם את זה בילט-אין במחשב. מה זה? זה איזושהי מערכת שרצה לכם מאחורי הקלעים, לא צריכים ממש להיכנס לזה, אבל אתם צריכים את זה בשביל האפליקציה, אז חשוב לי להגיד את זה. גיטהאב זה כמו, נקרא לזה גוגל דרייב, אבל לתוכנה. כל האנשים בעולם פחות או יותר היום שמתכנתים, שומרים גרסאות, של כל הקבצים שלהם, באתר שקוראים לו גיטהאב, וככה אם היה ומשהו נמחק לכם מהמחשב או משהו כזה, אף אחד לא נכנס לפאניקה, יש לנו גרסאות של האתר באוויר. הסיבה שאני מדברת על זה, זה כי אנחנו הולכים לדבר עכשיו על נטליפיי, והחיבור בין שניהם נורא נורא נחמד, ותכף תבינו מה זה אומר. אבל מה זה נטליפיי? לפני שאני אומרת את זה, יש כל מיני דרכים לשים אתר באוויר, נכון? אני אישית ממליצה על נטליפיי, שזה פשוט תוכנה מאוד מאוד חמודה, חינמית, אגב 3 הדברים שאתם רואים חינם, אל תדאגו, שנותנת לי לאחסן בחינם את האתר, ואני יכולה גם אחרי זה לחבר את הדומיין שלי בחינם, וזה פשוט נפלא. כמובן שיש לזה מגבלה מסוימת, אבל לאתר 1, 2, 3, לא משנה, אתרים פשוטים, זה חינם וזה נורא נחמד, אני אישית משתמשת בזה כבר המון זמן, ואלו 3 הדברים שאתם צריכים. אני לא רוצה להיכנס ליותר דברים טכניים, אבל באופן כללי אתם תראו את זה בפרומפט, ולכן אני לא רוצה שתחששו מזה. אז כמו שאמרתי, עשיתי קופי פייסט של הפרומפט המאוד ארוך הזה, אמרתי לו שגר ושלח,
כאילו עשיתי שגר ושלח, וחיכיתי. ואגב, שאלתי אותו והוא אמר לי שלקח 3 דקות סך הכל, וקיבלתי אתר. כמו שאתם רואים, הדומיין הוא על נטליפיי, אבל אין בעיה לחבר, אין לנו הרבה זמן כי זה וובינר מאוד מאוד קצר, אבל היה וקיבלתם את האתר שלכם, שאנחנו תכף נראה איך הוא נראה, היה וקיבלתם את האתר, ואתם רוצים לחבר דומיין, ואתם לא יודעים איך לחבר דומיין, שואלים את קלוד קוד ואומרים לו איזה יופי, אבל אני רוצה דומיין, קניתי דומיין ואני רוצה לחבר, בסדר, אז הוא יגיד לכם איך לעשות את זה, זה עוד 2 דקות מוסיף לכם, לא יותר מזה. אוקיי, אז עכשיו אני עוברת לטאב הזה, ואנחנו רואים מה הוא ייצב. האם זה מושלם? התשובה היא לא. זה לא. אבל חשוב לי לפני ואנחנו עכשיו נשפר אותו, אבל חשוב לי לפני שאנחנו משפרים, שתשימו שנייה לב שזה לא נראה כמו כל מה שראינו מקודם, או כל משהו שיוצא לנו מלאביבל או משהו כזה, בלי פרומפט טוב. אז אוקיי, אז אמרתי לו אם אתם זוכרים שאני רוצה משהו מינימלי, ואני לא רוצה שישתמש באותם פונטים של כולם, ואני רוצה יעשה לי איזה מוקאפ של סקנינג של הכלב. אוקיי, חמוד, זה די חמוד. כמו שאתם רואים פה הוא לא לגמרי עשה במדויק את הקו הזה, זה בסדר, הוא ישר הבין שאני רוצה דאונלוד יפה כזה מהחנות האפליקציה. How it works, דיברנו על זה. אגב, זה אתר, זה לייב, זה לא במחשב שלי, כן? אתם יכולים ללכת גם לכתובת. איך זה עובד? פותחים את המצלמה, סורקים את הפנים ומבינים מה הכלב שלכם מרגיש. למי זה? אהוב על ידי מלא אנשים, בעלי כלבים ופוטר. אוקיי, עכשיו אני יכולה להוסיף עוד חלקים. ולא, כמובן שזה גם רספונסיבי, זאת אומרת זה מותאם לי למובייל, כי זה גם היה בהנחיות של הפרומפט שלי. בסדר, נכון? חמוד. אבל אנחנו רוצים לשפר את זה. תכף אני אענה לשאלות, אני רואה שיש שאלות, אני תכף אענה. אז אנחנו הולכים לשפר את זה. אז אנחנו נכנסים לקלוד קוד, ואני אצטרך לשנות, רגע, אופה, יפה. ואני רק מחכה שאתם רואים, ויש לנו את זה. הנה, רק רציתי להראות לכם how long לקח לנו הכל, והוא כותב 3 דקות. רק שתדעו שאני לא סתם ממציאה. אוקיי. עכשיו, מה שהוא גם עשה, הוא הריץ לי את זה פה גם בפריוויו, והוא עשה צילומי מסך, זה ממש אתם רואים את כל תהליך הבנייה, שזה די קצר האמת, אין פה כמעט כלום. והוא סרק, והוא בדק, והוא החליט שהוא מרוצה, אבל אמרנו, אני הרי לא מרוצה, נכון? כי ראינו שהקו שם יוצא. אז עכשיו יש כמה דרכים, זה קצת השלב הבא, אבל אני רק רוצה שתבינו שיש כמה דרכים. דרך אחת, אפשר להגיד לו, תשתמש באקסטנשן של קלוד קוד, הוא יודע לעשות את זה לבד, רק צריכים לאשר, תסתכל על האתר ותנסה לשפר, תמצא בעיות, תנסה לשפר, כל מיני דברים כאלה, זה עובד די טוב, אבל אין לי זמן לזה, נכון? כי אמרנו שהפס הזה מעצבן אותי. אז אני רוצה להגיד לו, בוא נגיד לו ככה, in the mockup, נכון? There's a line that's too long. Please fix it. Make sure it's inside the mockup. עכשיו מה עשיתי? עשיתי צילום מסך. ואני משגרת לו. עכשיו הסיבה שאני רציתי להראות לכם את זה היא לא, כאילו זה משהו ממש קטן, זה ברור. אבל הסיבה שרציתי להראות לכם את זה, כי יש משהו מאוד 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 חשוב שקוראים לו סקרין שוטס, וזה הטריק השני. זה נשמע נורא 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 ברור, אבל זה מדהים כמה קלוד קוד טוב בלראות סקרין שוט ולהבין ממנו דברים. אז בנוסף לפרומפט טוב,
הנה עכשיו הוא מבסוט שהוא מצא את הבעיה. בנוסף לפרומפט טוב, עוד דרך ממש ממש טובה להתחיל בנראות קרובה למה שאתם אוהבים, או קרובה למשהו שהוא נחשב טוב, זה פשוט לעשות סקרינשוט. והנה כמו שאתם רואים, הוא פתח לנו פה את הפריוויו, והוא סורק, זאת אומרת הוא מצלם בעצמו מה שהוא רואה, אני לא צריכה להגיד לו, והוא אומר כן, אני צריך לגלול כדי לראות את שער העמוד, בואו תכף נראה אם הוא באמת רואה את זה, הוא באמת תיקן את זה אגב, אבל הוא ממשיך לגלול לו, אז בינתיים אני אגיד, מה שמאוד טוב, פשוט שיהיה לכם 2-3 אתרים, שאתם יודעים לעשות להם סקרינשוט, ודרך מעולה להתחיל פרויקט. במקום לעשות את כל ה-heavy lifting מההתחלה, את כל החפירה הזאת של מה רוצים ולא רוצים, זה לא במקום הפרומפט. עם הפרומפט אתם יכולים לשים 2-3 סקרינשוטס, זה תופר את זה נהדר. איך יודעים מה זה אתר שנראה טוב ולא נראה טוב ומאיפה ולהביא סקרינשוט, זה כבר נושא אחר, אבל יש מלא אתרים שמפרסמים עיצובים מאוד מאוד יפים, כל מיני תחרויות עיצוב, וכמובן השיטה הכי קלה זה פשוט ללכת לחברות מאוד מאוד גדולות, עם אפליקציות שאתם מכירים, שיש שם כמויות מטורפות של מעצבים מוכשרים שעובדים שם, ופשוט לקחת כמה דברים שמוצאים חן ביניכם, ואתם לא צריכים יותר מזה, זה אחלה דרך. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, הוא סידר לנו את הקו, הוא גם מסביר לי מה קרה, ואני אגיד לו אוקיי, אני אומרת לו great, ואני אומרת לו אחלה, אני רוצה שעכשיו מה שאני רואה פה אצלי במחשב, זה גם מה שיהיה באוויר, אוקיי? זה הכל מחובר מאחורי הקלעים, והוא ידאג לזה. עכשיו, כמו ששמתם לב, לא בדיוק הסברתי איך כל הדברים התחברו לנו מאחורה, נכון? הסיבה היא ששוב, אני בטוחה שיש פה הרבה אנשים לא טכנולוגיים מאחורה, שצופים בנו, אז אני לא רציתי להיכנס יותר מדי לפרטים, אבל כמו שהראיתי לכם בהתחלה, כל הדברים שראינו מקודם, הגיטהאב והנטליפיי הם חינמים, הפתיחה של החשבון לוקחת 1.5 דקות, וברגע שיש לכם את זה, אתם פשוט אומרים לקלוד קוד, יש לי חשבונות, הוא ישאל אתכם, אתם אומרים יש לי חשבונות, והוא יראה לכם איך מתחברים. אני אישית מתחברת דרך משהו שנקרא CLI, אבל זה לא ממש, למי שמתחיל וזה מרגיש מסובך, זה לא ממש קריטי, יש דרך הרבה יותר קלה, הוא פשוט יגיד לכם, אוקיי, אני פותח את האתר של נטליפיי ותעשה authorize, תאשר לי, ואתם עושים קליק, ואז תפתח את גיטהאב ואתם עושים קליק, ובזה זה נגמר. יש עוד אולי 1-2 דברים, אבל זה לא הרבה יותר מורכב מזה, אז אל תדאגו. וכמו שאתם רואים, הוא אומר לי, אין בעיה, האתר של החי עם התיקון המאוד מאוד מאוד חמוד הזה. יפה. אז, עכשיו אנחנו כבר ב-34 דקות, אז אנחנו הולכים לעשות עכשיו רוסטינג, נראה לי רק נספיק אחד, ואז אני אענה לכמה שאלות, כי הבטחתי לכם וובינר מאוד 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 קצר. כן, לכל מי שהצטרף, וסליחה שלא אמרתי, על 6:30, אל תדאגו, אני שולחת הקלטה לכולכם, זה הפשלה שלי עם מלא אזעקות, אבל אל תדאגו, אתם תקבלו את הכל ערוך בזמן. אוקיי, אז בואו אנחנו עכשיו חוזרים לדבר הזה, ואני עוברת, בעצם נעשה רק אחד, נעשה רוסטינג אחד, רגע, יפה. רגע. אוקיי, אנחנו הולכים לעשות רוסטינג מאוד מאוד קצר לאתר של שאול אמסטרדמסקי, אתר מדהים. שאול הוא מכור לקלוד קוד, הוא לא מתכנת, הוא הבין הכל סוג של בעצמו, שזה מטורף לגמרי, וזה מראה באמת שכל אחד יכול ליהנות מקלוד קוד.
והוא בנה סוג של מין מנוע חיפוש כזה של כל בתי הקפה המגניבים בירושלים, וזה מטורף, זה מטורף, כי הוא הרים את זה, הוא עיתונאי והוא הרים את זה בעצמו, אז אנחנו לא פה כדי חלילה לרדת, אלא רק להגיד עכשיו, אחרי כל מה שראינו, אחרי כל מה שהבנו, על מה זה בעצם עיצוב טוב ומה זה עיצוב רע ומה זה AI, אנחנו יכולים עכשיו להסתכל בעיניים קצת יותר ככה פקוחות, מה בעצם אומר לנו פה קצת AI. אז בואו נסתכל. אז קודם כל, אני כבר, ושוב, אני לא חפרתי בזה הרבה, אני כזה אומרת איתכם בלייב מה אני רואה ומה אפשר לשפר. אז אם תשימו לב, תסתכלו על הלוגו, כתוב לנו ירושלים של קפה, הדבר הראשון שאני רואה שזה פונט סטנדרטי, ויותר מזה, עכשיו שאני מסתכלת למטה, אני מתחילה באמת לראות שיש פה בעצם שימוש של פונט די רגיל, שזה בסדר, אבל זה אחד הדברים שמיד גורמים לנו להרגיש שזה קצת AI כזה. עוד דבר, זה שבמקומות שאני רואה שאין תמונה לבית הקפה, שזה בסדר, אז יש לנו את האימוג'י של הקפה. ולמדנו שאימוג'יז הם ישר משדרים משהו AI. דבר שלישי שאני ישר רואה, שזה השימוש של החום, שזה נגיד משהו מאוד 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 טיפיקלי ל-AI, שהם בעצם ישר אומרים קפה, חום, זאת אומרת איזה סוג של הנחה כזאת, של, כמו שראינו מקודם עם הסגול, אז כזה רק בחום, או בכל מיני דברים אחרים. אנחנו לאו דווקא רוצים חום, זאת אומרת, החום הספציפי הזה, לדוגמה, אני לא אגיד מה הוא מזכיר לי, אבל הוא לא מזכיר לי דברים כל כך יפים. אז אפשר לחשוב על ממש צבעים אחרים, שקצת אולי יותר נעימים לנו להסתכל. עוד דברים, אם אתם רואים את הסרגל למעלה, כן, שאני עכשיו עוברת עליו, הוא מאוד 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 דחוס, זאת אומרת ממש יש פה המון אינפורמציה וממש ממש קשה כל כך להבין מה כתוב שם, אז אנחנו רוצים לתת יותר מרווחים לבנים, מקום לנשום, מקום לעין להסתדר, באופן כללי גם אנחנו נכנסים ומיד מותקפים על ידי המון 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 אינפורמציה, שקצת מקשה עלינו להבין מאיפה להתחיל. והיה עוד משהו שרציתי להראות, לא זוכרת, אבל בקיצור, כמה נקודות, כן, סרגל החיפוש. גם החום, אבל גם יש לנו בעצם פונט מאוד מאוד קטן, שגם קשה לנו קצת לקרוא, ובאופן כללי אפשר לתת הרגשה קצת יותר נושמת, קצת יותר ייחודית לאתר, ממש בכמה דברים קטנים. עכשיו, אם שאול לא יודע את כל מה שאמרתי, מה אפשר לעשות? אז אפשר לעשות צילום מסך, וללכת לקלוד קוד, וללכת לקחת צילום מסך משלושה אתרים שאתם כן מרגישים שהם נראים יותר טוב, ופשוט להגיד לקלוד קוד, למה אתה חושב אני לא מרגיש שהאתר הזה נראה כל כך טוב, הוא נראה לי יותר מדי AI, מה אתה מציע, איך אפשר לשפר, ותיכנס לפלן מוד, וזה הכי חשוב, בוא נתכנן יחד, אל תתחיל לתכנת, בוא נתכנן יחד איך אפשר לשפר את זה. ואתם תראו שזה עושה ניסים ונפלאות. אוקיי, אז סליחה שוב על הפשלות של ההתחלה, אנחנו עכשיו אני אתן לכם כמה דקות לשאלות, ואני כן, שוב, למי שיצטרף מאוחר, אני כן אגיד שוב, שבטעות התחלנו חצי שעה מוקדם יותר, זה מה שקורה שלא ישנים בלילה מהאזעקות, הכל טוב, הכל מוקלט, כולם יקבלו את ההקלטה המסודרת בסוף, עם כל האינפורמציה והפרומפטים וכל הדברים שהראיתי היום. זהו, אז אני רק אוריד לשנייה את האתר של שאול, וזהו, אז אני עכשיו רואה שכן, אני רואה שהשארתם הרבה שאלות, אז אני אנסה לענות על כמה, בוא נראה, כן, הרבה על זה שהתחלתי מוקדם, נכון, אני יודעת, בואו נראה, טוב, בסדר, ראיתי בעיקר שאלות טכניות, לא יודעת כמה זה כרגע יעזור,
אבל היו כאן כזה שאלות, מה ההבדל בין נטליפיי לוורסל וכל מיני דברים כאלה, זה נראה לי פחות יעזור לאנשים שהם פחות טכנולוגיים. ברור לי שהוובינר המאוד מאוד קצר הזה לא יכול לענות על הכל, אל תדאגו, אבל יש פה עוד שתי שאלות טובות. תמחור של קלוד קוד, כן, כל מה שראיתם היום, כל הגיט והנטליפיי וכל זה, זה חינם, הדבר היחידי שעולה כסף זה קלוד קוד. קלוד הצ'אט לא עולה כסף, אבל אלא אם כן הם התחילו לגבות כסף, אבל מה שאני יודעת הוא לא עולה כסף, קלוד קוד עולה $20 בחודש, וזה הכל, זה הדבר היחידי שעולה פה כסף. האפליקציה כמו שאתם ראיתם והראיתי לכם, היא מתאימה גם לווינדוס וגם למק, ואיך מעלים תמונות, כל מה שאתם אגב לא יודעים, אתם פשוט שואלים מקלוד קוד, וזה מאוד מאוד נחמד. עקרונית, עשיתי צילום וגררתי לאפליקציה עצמה, זאת אומרת בואו אם אני שנייה אחזיר, אני יכולה בשנייה בכיף להחזיר לכם את הקלוד קוד שלנו, כדי שנוכל לראות אותו שוב. יפה, אז למי שפספס, יש לנו פה סמן שאני יכולה לעשות add files או כל מיני דברים אחרים שזה יותר למתקדמים, וכל מה שאתם צריכים כדי להתחיל להשתמש ולהתחיל לבנות את האתר, זו תיקייה ריקה על הדסקטופ. זאת אומרת, אם לא בוחרים תיקייה, הוא יגיד, אני לא יודע איפה אתה רוצה שאני אעבוד, אין בעיה, אני פתחתי תיקייה, קראתי לה דמו, וזהו, בחרתי אותה. זה כל מה שצריך. איזה עוד שאלות יש לנו? יש תחליפים חינמיים. לא ברמה של קלוד קוד. זאת אומרת, קלוד קוד זה agent מטורף שנבנה ואומן לתכנות, והוא פשוט בעל יכולות בלתי רגילות. האם יש יתרון לפרומפט באנגלית? שאלה מעולה. אני אגיד לכם שפשוט כל הטרמינולוגיה שאני השתמשתי בה היא כולה באנגלית, אז לי הרבה יותר קל לכתוב באנגלית, פשוט כל פעם לחזור לעברית, לאנגלית, לקפוץ, זה נראה לי נורא נורא מעצבן, אז אני פשוט נורא אוהבת לכתוב הכל באנגלית. מתי זה מתחיל לחרוג $20? זה ממש תלוי, זה עניין של טוקנים, זה ממש תלוי בשימוש שלכם, משתמשים מתחילים, זה לגמרי מספיק. האם יש יתרונות לאפליקציית דסקטופ מול הווב? חד משמעית. זאת אומרת, אם אנחנו נחזור שנייה, זה טוב, אני אחזור שנייה להראות לכם את ההבדלים, מי שלא זוכר. רגע. יפה. אז, מי שלא זוכר מההתחלה, אמרנו שיש כל מיני מקומות הרי שאפשר להשתמש בקלוד קוד, נכון? אנחנו בוחרים בדסקטופ כי שם יש לנו את הכל, ובעיקר כי הוא שם מאוד חזק, זאת אומרת אפשר לעשות את הפעולות מאוד מאוד חזקות והוא יחסית יציב. הסיבה שאני אומרת את זה, כי עכשיו שאלו מה ההבדל בין הווב לאפליקציה, הסיבה שאני אומרת את זה זה כי הווב הוא לא לגמרי יציב עדיין, זאת אומרת אתם תראו גם שאם אתם תלכו לגרסה של הווב, הוא לפעמים קצת מגמגם, אבל יותר מזה הוא עוד יותר רחוק מן הסתם מהמחשב שלכם, נכון? כי זה לא יושב אצלכם על המחשב, זה יושב על הענן. אבל אם אני כל הזמן עובדת על קבצים שנמצאים אצלי במחשב, אני כל פעם בעצם צריכה לקשר, וזה פשוט הרבה פחות נוח. לכן אני ממליצה לכולם להתחיל עם האפליקציה דסקטופ, וכמו שאמרתי, הדברים האחרים הם באמת פחות רלוונטיים. בואו נראה, האם אפשר להשתמש בפרומפט באנגלית? בוודאי, אתם יכולים לכתוב פרומפט באנגלית, ולהגיד לו שאתם רוצים את האתר בעברית. אין שום בעיה, אני אגיד לכם יותר מזה, אתם יכולים לכתוב אתר באנגלית ולהגיד לו, עכשיו תתרגם לי את כל האתר לעברית, או הפוך, לא משנה. וזה ייקח לו, הוא עושה עבודה מאוד מאוד טובה, יחסית.
זה רמה מטורפת, כאילו התרגום שלו חד משמעית, תוסיף לי כפתור להפיכה שאני אוכל להפוך את זה לכל שפה, לא יודעת, ל10 שפות, אין בעיה, הוא יתחיל לתרגם לכם את האתר. באמת השמיים הם הגבול, ואנחנו צריכים לסיים, השמיים הם הגבול, ותודה שהצטרפתם, ומצטערת על הבלבול של השעות, ואנחנו כמובן לא יכולים לחסות הכל על העיצוב, הכל על איך בונים הכל עם קלוד קוד, אז אני מקווה שמי שלא הכיר את קלוד קוד לפני זה, אולי מרגיש קצת יותר בנוח לבנות איתו, מבין קצת יותר טוב מה זה עיצוב של AI, למה אנחנו לא רוצים את העיצוב הזה, מה זה פרומפט טוב, מה זה פרומפט לא טוב, תודה. אז שוב תודה לכולם, ובאמת מה שחשוב לי שתיקחו מפה זה לא לפחד, לקפוץ למים, להוריד את האפליקציה של קלוד, להתחיל לשחק, כל דבר שעולה לכם בראש, ראיתם איזה דבר מהמם שאול אמסטרדמסקי עשה, וכולם היום יכולים לעשות את זה. אז תקפצו למים, ואם יש לכם שאלות אליי, אז האתר שלי זה הדיגיטלית, ואתם יכולים לחפש אותי גם בלינקדאין ובטוויטר, קוראים לי נטע דרור, ותודה רבה, ואני מקווה שנהנתם, ושיהיה אחלה ערב, ושוב, כל מי שנרשם הולך לקבל הקלטה מסודרת של הכל. אז תודה לכם, ושיהיה אחלה ערב. ביי!